אז אוקיי, אז מה קורה חברים שלי? והגעתם היום לעוד ולוג או לעוד סרטון של גיא ואמה, אבל לפני שמתחילים בוולוג שלנו גם דברים כל מיני הסברים, לא רק לכימאים. אז קודם כל, לפני הכל, משהו שקשור לגבי הסרטון הקודם, הסדרה כדורגל. כן, הפרק הראשון הולך לעלות מחר בשעה 2:30 בצהריים בדיוק. תראו מכנים עם השעונים, כי מחר 2:30 בצהריים זה קורה. טוב, ולגבי עוד משהו, זה, מעכשיו עם זה אני מסיים סרטון. עם זה אני מסיים סרטון, כן חברים. כל הזמן כשאנחנו מגיעים לסוף סרטון אני מסיים עם זה. אז יאללה חבר'ה, נתראה ממש בקרוב בוולוג הבא. אז יאללה, רגע חברים. אז יאללה ביי. Bluetooth mode.